היה אדם שמתעסק בפשע, אבל היה לו נדיבות בממון, נדיבות גדולה בממון. ויום אחד נכנסה אליו מישהי לקיוסק, אצלו בתחנה המרכזית שם. והיא נכנסה עם חברה שלה. והחברה שלה קנתה, קנתה, קנתה. אז היא אמרת לה, את לא רוצה? היא אמרת לה, לא, אין לי מספיק. והוא בא לקיוסק, שמע את זה. אז הוא אמר לה, מה שהיא לא ככה, תקחי גם את. היא אומרת, לא, אני לא רוצה. תקחי גם את. לא, אני לא רוצה. אמר לה, אמרתי לך, תקחי. לא, התביישה. ילדה דתייה. באו בית ספר, בית יעקב. שתי חברות. הוא לא, יש לו נדיבות. לקח שקית, מילא לה את הכל בממתקים וקולה. שם לה, אמר לה, להתראות. התחילה לבכות, אמרה לו, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותך. אמר לה, גם אותך צדיקה. הלכה משם עם דמעות בעיניים. הוא הרגיש, אני לא עוזב אותה ככה. הלך אליה, אמר לה, צדיקה, איפה את גרה? אמר לה, אני גרה בגבעת שמואל בני ברק. אמר לה, תקשיבי לי, בת כמה את? אז היא אומרת, 18. אומר לה, דתייה, נכון? כאילו, דתייה מבית וזה, כן. אמר לה, תקשיבי, איפה אתם גרים? אמר לו, בני ברק, גבעת שמואל, אמר לו, לא, כתובת, פחדה ממנו. בא לחברה שלה, אמר, תקשיבי, אני לא בן אדם רע. אני פשוט מבין שהיא קצת בבעיה כלכלית, נכון? אז היא אומרת, כן, אין להם, ממש אין להם. אומר לה, תקשיבי, תגידי לה מהיום, שלא תדאג. שלא תדאג. תני לי כתובת, כל שבת יעלם הכל מהכל. בן פורת יוסף, כל ערב שבת, יום חמישי בלילה, ארגזים של אוכל ומעטפה של 1,000 שקל. חודש, חודשיים, 3, 4. יום אחד היא באה לקיוסק, אומרת לו, אני יודעת שאתה שולח לי את זה. למה אתה עושה את זה? אני לא אתחתן איתך. אומר לה, נשמה שלי, אני נשוי. אז למה אתה עושה את זה? הוא אומר לה, תראה, אני לא צדיק, אני לא דתי. אבל כל החיים אבא שלי שהיה דתי לימד אותי. מי שנותן, השם נותן לו. מי ששומר על, השם שומר עליו. מי שמשלים לה, לא יחסר לו. ככה אבא שלי לימד אותי. ויותר מזה, יודעת כמה רוצים להרוג אותי? כתוב צדקה, תציל ממוות. נכון, איך אתם, איך הוא אמר לה? איך אתם הדתיים? מחצית? צדיק זה האמצע, זה הצדקה? מה קרוב לצדיק? ח' ויוד חי, רחוק זה מם וטף, מת. אני קרוב לצדקה. אני רוצה להיות חי. טוב. רק כן, אבל זה מוגזם, אבא שלי אומר שאפילו נשאר כבר, בל תשחית, אמר בל תשחית, לא בל תשחית. אל תמני ממני. ויותר מזה, ביום שתתחתני, החתונה עליי. החתונה שלך עליי. אני יודע שאין לכם, אל תתביישי ממני, אני מבטיח לך, תתחתני עליי. לא, מה פתאום, זהו, אתה משוגע. אתה לא מבין, לא. את לא עושה לי טובה. סליחה, אני לא עושה לך טובה, את עושה לי טובה. אני לא מציל אותך, את מצילה אותי. בסדר? סיכמנו. שנה שלמה. אחרי שנה היא באה, מביאה לו מעטפה, אומרת לו, אני מתחתנת. האור התחיל לדמוע, מאוד מאוד בעיניי, אמר לה, יש הכל? חסר משהו? היא אומרת, השם יעזור. איזה עזות היה לו, עזות קדושה. באותו רגע נסע לכיוון גבעת שמואל, לכיוון בן בני ברק. דפק בדלת, אבא שלה פותח, שלום, שלום, אתה מחתן את הבת שלך, נכון? כן, מזל טוב, יופי, מה חסר? עכשיו תגידי מה חסר. מה, תגידי מה אתה זה? מה, אמר לו, תקשיב. נכון, אתה מקבל כל שבוע לפה ארגזים וכסף? כן. איך אני יודע? לא יודע. או, מי שנותן את זה, ייתן גם כסף לחתונה. אמר לו, מה, אתה אליהו נביא? אתה מה, אליה? אני אליהו גרוזיני, אמר לו. עשו רשימה, 38,000 שקל,
רשם לו צ'ק, אמר לו, קח תפקיד, יש לך לחתונה. אני מוזמן? אמרה, ברור. בא לחתונה, שם לו, השתבח שמו לעד, 5,000 שקל. חודש, חודשיים, 3. האבא מקבל מצרכים הביתה, הבת מקבלת לבית החדש מצרכים. תוך כמה חודשים, הסבתא של האמא של הבן, של הבחור, של החתן, נפטרה. השאירה ירושה, חילקה אותה לפי נכדים. הנכד הזה היה אהוב שלה. למה? היחיד שחזר בתשובה. והיא אמרה, מי שיקיים את התורה, ויקיים אותה מעון, אני מבטיחה לו שביום שאני אפטר, יקיים אותה מאושר. הבעל קיבל ירושה מהסבתא, קיבל ירושה של סכום עתק, האם מהישרות שלה באה אליו לחנות אחרי כמה חודשים ואמרה לו, תקשיב, אם מהיום הזה אתה תדאג לתת לי, תדע לך שאני עוברת על גזל. אומר לה, למה? אומרת, כי זה של החתן שלי, הסבתא של החתן, האמא שלה, היא הושירה ירושה לבעלי, והירושה הזאת השתבח שמו לעד מספיקה, וגם אבא שלי השתבח שמו לעד, חזר עכשיו לאיזה עבודה, אחרי הרבה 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 זמן שלא חזר, ועבר תאונת עבודה, וזה חזר. אם תמשיך לתת לנו כסף אלינו או להורים שלי, זה יהיה גזל, כי יש כאלה שצריכים, כמו שאנחנו צריכים, אנחנו מהם לא צריכים. לא, בבקשה, משהו קטן, אמרה לו, לא, תמצא לך מישהו לתת לו, כי אחרת אנחנו באמת, זה חבל, לנו יש, לי יש, זהו, אני הסתדרתי. ההורים שלי הסתדרו, די, באמת, בבקשה, והוא מתחנן, והיא אומרת לו, לא, באמת, צדיק. ותודה על כל השנים, אני לא אשכח לך. סיפור אמיתי. איך שהיא יוצאת מהזה, אומר לה, אבל משהו קטן, אומרת לו, לא. אז אומר לה, מה, זה יותר אין צדקות. תמצא מישהו אחר. תודה על כל השנים, צדיק, תודה. תודה, אני ובעלי מודים לך, ואני והורים מודים לך. איך שהיא יצאה 3 דקות, פום! שמו לו מיטה עם פוצץ מת. אומרת התורה, צדקה תציל ממוות, נדיבות זה גאולה, נדיבות זה מלכות, נדיבות זה חיות, נדיבות זה אור, נדיבות זה הכל, נדיבות זה זה זה. אומרת הגמרא, אם נגזר על אברהם להיפטר בגיל 30, בגלל הנדיבות, השם נותן לו עוד 30 שנה. לפעמים נגזר על אדם היה להיפטר בגיל מוקדם, אבל בגלל שהוא נדיב ובזכותו חיים בני אדם, ובזכותו נעזרים על ידיו בני אדם, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אתן לו עוד כמה שנים, סך שנים מתנה. לפעמים אדם כועס, הוא הלך צעיר, אולי היה מכתוב לו שילך 20 שנה לפני, אבל בזכות הנדיבות שלו החזיק עוד 20 שנה בכדור. וזו מעלת הנדיבות. הנדיב, הקדוש ברוך הוא מנדב לו. אנחנו אומרים, נדב, נדב לי סיגריה. הקדוש ברוך הוא לא מנדב לך סיגריה תמורת נדיבות, הוא מנדב לך עוד סך שנים, שאתה אפילו לא מודע להם. אחרי 120 יגלו לך, למה אבא נפטר צעיר, אבא היה צריך להיפטר 20 שנה לפני. כשאתה היית עם מוצץ בפה. היית צריך להיות יתום מגיל שנה. השיחה שלך, אבא עוד 20 שנה. למה? היה נדיב. ואברהם זקן בא בימים. למה זקן בא בימים? כי כל ימיו היו לתת. כל ימיו היו לעשות לה. לכן נאמר, ואברהם זקן בא בימים. מי זה בא? בית א', 3. מי זה השלוש? 3 מיני נדיבות שהיו באברהם אבינו. זה הבא. אברהם זקן בא בימים. בזכות מה הוא בא בימים? בזכות שהיה נדיב בממון, נדיב בגוף ונדיב בחוכמה. נדיבות מאריכה ימים.